עם סיום עדותו של שלמה פילבר, המורים, מתכננים, צוותי ההגנה של נתניהו ואלוביץ' להגיש בקשה לביטול כתב האישום בתיק 4000 בטענה של הגנה מן הצדק. מה הסיכוי לכך? אומרים בוקר טוב לשופט בדימוס הרן פיינשטיין. בוקר טוב, התשובה הקצרה היא אין, התשובה הארוכה, אני אסביר גם למה. כן. למה אין? מפני שבית המשפט לא תהיה לו התעוזה והאומץ לעשות את זה בשלב הזה. מעט מאוד שופטים עשו את זה, והפסיקה היא בדרך כלל נגד, אומרים בואו תילחם עד הסוף. יש פסק דין אחד מאוד ידוע, שופט של בית משפט שלום בירושלים, שופט פולוק, שם מדובר על רגל אחת, על כומר ארמני שהכניס מכות לסתירה וככה רצינית מאוד לבחור חרדי על זה שהוא ירק לכיוונו. ואז פולוק קבע למען, על פי הסעיף הזה של הגנה מן הצדק, מחק את כתב האישום. פסק דין מבריק. ואני קורא בשבילך ובשביל המאזינים את נוסח הסעיף. קודם כל, הנקודה הכי חשובה, הגנה מן הצדק זו טענה מקדמית. תירושו של דבר צריך לטעון אותה בהתחלה, ועורכי הדין אכן טענו אותה בהתחלה. וכתוב בכותרת, לאחר תחילת המשפט, רשאי הנאשם לטעון טענות מקדמיות ובהן. עכשיו יש פה, היו 9, הפסיקה הכינה את הרקע להגנה מן הצדק, ואז חוקק את סעיף משנה 10, שאני קורא לך אותו. הגשת כתב האישום או ניהול ההליך הפלילי עומדים בסתירה מהותית לעקרונות של צדק והגינות משפטית. זה הסעיף. עכשיו, בית המשפט צריך לצקת תוכן פרקטי בביטוי מה זו סתירה מהותית לעקרונות של צדק ולהגינות משפטית. אני חושב שכשהם הגישו את זה בלכתחילה הם עשו נכון, אבל זה היה מוקדם מדי. עכשיו, אני מדגיש את העובדה שמדובר בטענה מקדמית. מה עשו השופטים בבית המשפט המחוזי? כתוב בתקנה, אתה יכול לטעון טענה מקדמית, אבל לא כתוב שאנחנו חייבים לענות לך מיד. אז הם דחו את זה, שעומד בעצם בניגוד לכל ההיגיון של התקנה הטענה המקדמית. למה? למשל, כבר הורשעתי במקום אחר, אין לכם סמכות, תמיד, אז זה דברים שאתה צריך לטעון בהתחלה. בא בית המשפט ואומר, רגע, אני אדון בזה שלב יותר מאוחר. עכשיו, זו בוודאי ההזדמנות הנאותה, אחרי העדות של פילבר, אחרי 4 תיקונים של כתב האישום, אחרי שהתברר שהדבר הכי מרכזי, המרכיב הכי מרכזי של העבירה הפלילית, של עצם קיום הפגישה המפורסמת עם תנועה, מתי? זו פגיעה מהותית. עכשיו, סעיף 18 לחוק העונשין מדבר על המרכיב העובדתי. המרכיב העובדתי זה העובדות והנסיבות. הם לא הצליחו להוכיח בדבר הזה. אז לפי דעתי השופטים צריכים לגלות תעוזה ולקבל את העתירה. אגב, עשה את זה השופט עודד על יגון אחרי שהוא שמע את גמר ידי התביעה בעניין של קהלני. הוא אמר, רבותיי, גם אם כל מה שאתם מספרים זה נכון, אני no case to answer, אין לי מה להשיב להשמע בכלל ומחק כתב האישום. אני מעריך ומנחש שהשופטים לא יעשו את זה. למרות שיש להם את כל הסיבות הטובות, תכף נכון, משפטיות, נכון. משפטיות, כן. כפי שציינת. כן. כן, יש עוד פסק דין אחד של תורג'מן, לא חשוב, לבית רובינשטיין כתב שפרפרזה בעיתונות יותר גרועה מאשר כל טענה אחרת, ופה באמת בעיתונות ובתקשורת נחלכו עליהם בצורה היסטרית. אז אם אתה, ואין שופט שלא קורא עיתון, ואין שופט שהוא מתנתק מהתקשורת, אין דבר כזה. יש כאלה שמקפידים יותר לקרוא את הספוט קודם, יש כאלה שקוראים דברים אחרים, אבל בעיקרון, הם כפופים לזה, הם כפופים לזה, והם יודעים את זה, והם שומעים את זה במשך שנים. אז מה שאמרה פרופסור גביזון המנוחה, צדקה לגמרי. היום אנחנו מצפים שהשופטים ילכו בדרכה ובדרך הנכונה לעניותי, ויגידו רבותיי, עד כאן. זהו. אז אני קצת, אתה יודע, אתה מצפה מהם לעשות את זה, אבל אתה אומר שאין להם את האומץ לעשות, לא יהיה להם את האומץ לעשות את זה. נכון, בדיוק, בדיוק. לצערי הרב זה נכון. אני אופתע לטובה כמובן אם זה יקרה, לא בעניין של נתניהו אישית, אלא בעניין, אתה יודע, קביעת גבולות. אתה לא יכול במשך שנים, אתה יודע, לשטוף את הציבור ואת השופטים. אתה יודע, בארצות הברית יש דבר שנקרא change of venue. כאשר יש משפט שהוא מאוד, אתה יודע, תופס פרסומת גדולה בתקשורת, שם אמנם יש ג'ורי, אבל יש גם שופטים, מעבירים את התיק למחוז אחר או לסטייט אחר. זה נקרא change of venue.
כן. מפני שאומרים זה לא, אין סיכוי שיהיה משפט צדק כאשר את התקשורת דשה בעניין הזה בלי סוף. אז הבירו למחוז אחר ששם המחוז השני או הסטייט אחר לא מכירים את המקרה. לאן אנחנו יכולים להעביר את זה, כמו שאני אומר תמיד, במקסימום לקפריסין. אתה מבין? יש שם משיטת המשפט האנגלית. אבל אני אומר שמבחינה משפטית זה מתבקש. פרקטית, ניחוש שלי שזה לא יקרה. טוב, נחכה ונראה. נכון. קודם תוגש הבקשה, ואחרי זה נחכה לחיות. חובה להגיש אותה, חובה להגיש אותה. לא, אני, עד כמה שאני מבין, הם כבר על זה. מה שנקרא, כותבים את הבקשה. אין מנוס, אין מנוס, זה מתבקש לגמרי. כן. בוא נעבור עכשיו לאירור של פאינה קירשנבאום. כן. ראיתי את הפוסט שלך, בין היתר, גם על הצביעות של מערכת המשפט בנוגע לקירשנבאום. קשרים והעסקה של בני משפחה. כן, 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 קלאסיקה. תראה, קודם כל, אני חושב, אני אדבר בעדינות, שאני מכיר את השופט ירון לוי באופן אישי, אז אני לא אתקוף אותו אישית, אני תוקף עניינית את ההחלטה שלו. אני חושב שהעונש מוגזם לגמרי, העונש חורג לגמרי מכל הפסיקה בנושא הזה של, אתה יודע, עבירות הכלכליות למיניהן, בוודאי ובוודאי אם השופט היה בודק את הסטטיסטיקה של עבירות אחרות כמו עבירות מין ואונס, שהעונש הממוצע הוא 4.5-5 שנים. אז בענווה רבה, עם כל החשיבות של הכסף והשחיתות, אונס של בחורה זה פי מיליון יותר חשוב מאשר כל הכסף שבעולם. אז אתה לא יכול מצד אחד להגיע לממוצע של 4-5 שנים בעבירות מין למיניהם ו-10 שנים בעבירות כלכליות. זו נקודה ראשונה. עכשיו, מה ששופט עשה, ושקראתי בעיתונות, בתקשורת, אני מניח שזה דיווח נכון, הוא אמר, תראו רבותיי, לו אספתי את כל האנשים, הייתי מגיע ל-390 שנה. שזו טעות קלאסית שמלמדת שהשופט חיפש עוד דרך להתנצל כדי להסביר את מה שהוא עשה. ונתתי דוגמאות פשוטות לגמרי, לסעיף 7א לפקודת הסמים המסוכנים, קובע שמי שמחזיק סם שלא לצריכה עצמית, שים לב, זה לא סחר, כן. לא לצריכה עצמית. למה? שתופסים בכמויות גדולות, או מעט מעבר למה שכתוב בתקנו, בתוספת, אומרים, רגע, יש לך כל כך הרבה, התקבלת לסחור, אבל אין ראייה על סחר. עכשיו, זה החזקה שלא לצריכה עצמית. העונש המקסימלי הוא 20 שנה. התוספת קובעת שמעל 0.3 גרם הירואין, או 0.3 גרם קוקאין, אתה כבר מחזיק שלא לצריכה עצמית, ואתה בסכנה של 20 שנה. בפועל, אם בכלל יש עונש, העונש הוא חודשים או שנה, שנה וחצי, תלוי אם יש עבר קודם בנושא הזה. אף אחד לא מגיע ל-20 שנה, אף אחד לא חושב להגיע ל-20 שנה. זאת אומרת, לבוא ולנחש ולהגיד, חבר'ה, זה היה 390 שנה, זה פשוט מעשה שלא יעשה מבחינה משפטית. וציינתי גם באותו פוסט שלי, שאני חושב שבכלל כל ההתייחסות בוועדת הסמים מוטעית, והגשתי הצעות לגבי שינוי האנישה בפקודת הסמים, ובספר שלי אני מפרסם צילום של משרד המשפטים שמודיע לי שקיבלו את ההמלצות שלי לשינוי הפקודה בהתאם. מפני שהאנשים האלה, הרבה מאוד מהמשתמשים, הם לא עבריינים קלאסיים. זה אנשים שהתמכרו, והתמכרות זו מחלה. מחלה היא לא טיפול בכלא. ואני שמחתי שקיבלו דעתי. יפה. אז זו נקודה אחת. כן. ואני חושב שאסור היה, אסור היה לשופט בכלל לכתוב את זה, ואסור היה לו אפילו לחשוב בכיוון הזה, בכלל משפטית, לא אישית, אני אומר כמובן. דבר נוסף שדובר שמה והעמידו אותו לדין, אז העמידו אותו לדין והרשיעו אותה על זה שהיא דאגה לזה שבנה יעבוד אצל באחת החברות של נאשם נוסף, שמה כהן. כן, רמי כהן. רמי כהן, טוב, אני לא זוכר את השמות. עכשיו, בעניין הזה, אני גם פרסמתי בספר שלי, וזה פורסם בתקשורת בלי סוף פעמים, אותו תסריט מאוד ידוע של חבר מביא חבר, שהילדים של השופטים של בית המשפט העליון עשו החלפות, הבן שלך יהיה אצלי סטאג'ר, הבן שלי תהיה אצלך סטאג'ר. אז רגע, אז בבית המשפט העליון זה מותר שאנחנו נעשה דברים כאלה, ובפוליטיקה זה אסור? ממש, אתה יודע, יש פה רשימה של, אני לא ספרתי, אבל 15 שופטים אולי, שהבנים או הבנות שלהם, כל אחד מתמחץ לשופט אחר בעליון. יש הרבה יותר, אבל אני מכיר את הרשימה, יש הרבה יותר, אם כוללים גם כל מיני קשרים משפחתיים בפרקליטות, זה עושה מרחבה לזה, זה לדעתי מאות מקרים. אז רגע, אז עכשיו אני כמו, איך אומרים, יהודים מהיישוב, להם מותר ובפוליטיקה עשו? כן. זה, הם קובעים את החוקים והם מעלהם.
עכשיו תראה, לכן אני הצעתי, ואני מציע את זה עכשיו, אני מעלה נושא שבדרך כלל לא דנים בו, ישנה הגנה שנקראת ההגנה התרבותית, cultural defense. ההגנה התרבותית אינה מוכרת בחוק, אינה מוכרת בחוק, אבל היא מוכרת טוב מאוד בפסיקה, בעיקר של בתי משפט שלום והמחוזי, שבהם שומעים עדויות ושומעים את המשפחות ואת העדים. ואומרים, יש תרבות מסוימת למשל של פרוטקציה, יש תרבות מסוימת בחוגים מסוימים של אלימות כלפי נשים. אתה יודע, זה עדות שבאו בחוץ לארץ. אז אומרים, יש אפילו הייתה הצעת חוק של חבר כנסת, שכחתי את שמו, מהעדה האתיופית, אומר, תכירו בזה כהגנה תרבותית, למעט בעבירות כמובן של רצח ופגיעה גופנית. אגב, תח סוגריים, אני לא יודע, אני חושב שזה לא נטען, לפי דעתי דרי היה צריך לטעון את הטענה הזאת בפעם הראשונה שהוא נידון. מפני שהוא לא לקח את זה לכיסו, אלא לקח את זה לתרומות המפלגה. וכשאני עברתי, עזרתי בזמנו לשלומו, איך קוראים לו? נשאס גם כן, שכנס לכלא. פרח לי השם. נו, הוא ציצל עליי כשיצא אפילו מהכלא, להגיד עוד פעם תודה. בניזרי. ואני התנדבתי לעזור לו, אני לא מכיר אותו, אני לא שייך למפלגה שלו, אני רחוק ממנו, מזרח ומערב, אבל עשו לו עוול לא נורמלי. ואז, אותו דבר, זה חלק מתרבות של לקיחה כספים ותרומה לקהילה, לא לכיס הפרטי. אותו דבר פה, זה חלק מתרבות, או צריך לטעון את הטענה של הגנה התרבותית, שבאמת יש לך כספים ייחודיים של המפלגות, שאתה מחלק אותם. וזה לא מפלגה יחידה, בכל מפלגה יש את זה. ואני לא יודע אם הטענה הזאת עלתה, ואני לא יודע אם השופט בכלל עורר את זה מיוזמתו, אני מניח שלא. לפי דעתי, חובה היה לעורר את הטענה הזאת. כן. בכל מקרה, גם צביעות וגם הנישה מוגזנת. רצינו לדבר על הצביעות אחרת של התנועה לאיכות השלטון, אני קורא לה להרס השלטון, אבל נגמר לנו, תם לנו הזמן, ונעשה את זה בשבוע הבא, אני מבטיח. אוקיי, ושיש לי פה הערה מאוד חשובה בנושא הזה. כן. תזכיר לי לפסק הדין של שקי, אני אשמור אותו, ואני אדבר על זה בשבוע הבא. בשמחה, בשבוע הבא נדבר על זה. 100%. שבת שלום, שופט.